Kabuba. Bak kabuba, kabuba değil mi? Kabuba, kabuba. Reaches. Start.
là anh nghe kia rồi lại mình kể cho đi nhé, đi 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 làm việc tiêu gắn được một phần hai anh sẽ Thank you.
אה, לא הלכת להם שכית. ראית איך הוא הגיע מפיר סוף. ארץ וערכה בצד אסור להיכנס לשם לבד Come on, friend. אבל זה גם באמת היה כוח שלך. הוא מגיע לי. אתה לא מבין. פעמים אני גבירו אותו, לא יודעת. מה זה? ואז אני כבר... אה, תגיע. אני גרה פה.
כמו שאמרתי, אולי יצא לך פשוט את זה, ואני יודעת שאני חושבת את זה, אבל כזה... באמת? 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 פי 10 יותר קרוב. עם דריכה ועם אתם שפירו את זה. זה זה משהו עמוך, אבל הוא טובעת במקום, תגיד, אולי קרה לי ככה וככה, אבל לזה אני רוצה. הוא אמר לי גם, אתה יודע, מישהו, אני פעם פה, That's what I'm doing.
צריך פעמיים ביום, ואני נושם קצת את טלי, אחרי כל הרבה. סבתי לעוצמה של החדר, נכון סבתי? כאילו זה לא מזיז כי את חדר.